שלום, כאן מורן מלגעת בטנטרה. סוג'י ואני רוצים לאחל לכם שנה טובה, מתוקה ומלאת אהבה. לקראת השנה החדשה, אנחנו רוצים להעניק לכם מתנה. במשך החודשיים הקרובים תוכלו לקבל טיפ להעצמת האהבה והאושר בחיים. הטיפ יישלח אל כתובת המייל שלכם, ואתם מוזמנים לכתוב אותה כאן בניוזלטר היום. אני רוצה להזמין אתכם לפתוח את הלב ולגלות את רזי הטנטרה יחד איתנו בסדנות סוף שבוע הקרובות, ב-17 עד 19 באוקטובר, סוף שבוע לזוגות, וב-14 עד 16 בנובמבר, סוף שבוע ליחידים. כל הפרטים נמצאים באתר. אז שיהיה לכולנו חג שמח, שנה טובה. סוג'י ומורן, לגעת בטנטרה.